אז אני מאוד מאוד נרגשת היום לכבוד פרק מספר 20, שהוא גם פרק סיום העונה של אלפא פימייל, לארח את עצמי ובעצם לספר את הסיפור שלי. אני הולכת לראיין את עצמי, בוא נראה איך זה הולך לעבוד. אז היי שרון, סתם. אז אני אתחיל באמת בלספר, כמו שאני מבקשת מכל המרואיינות שלי, לספר איפה הן גדלו, מאיפה הן באו, מה הן רצו להיות כשהן היו קטנות, מה הן רצו להיות כשהן יהיו גדולות, כשהן היו ילדות קטנות. אז אני גדלתי בקריית ביאליק, ומאז שאני זוכרת את עצמי, רציתי להופיע. גם אמא שלי מספרת שתמיד, כל הזמן רציתי להופיע, תשומת לב, שיסתכלו עליי, לרקוד, להופיע גם כשחקנית, לעשות כל מיני מונולוגים. הייתי מדקלמת את כל הספרי ילדים בעל פה, הייתי זוכרת את הכל בעל פה. אבא שלי היה מקליט אותי, מדקלמת את הספרים, גן גורים. אני ממש זוכרת עד היום חלק מזה, אני לא הולכת לדקלם. אבל כן, הייתי אוהבת לעשות את זה, להופיע. הייתי ילדה מאוד גנדרנית. והייתי גם בת יחידה עד גיל 8, ככה שבאמת קיבלתי הרבה מאוד תשומת לב. ובאיזשהו שלב, כשהייתי בת 8, אז קרו כמה דברים. אני זוכרת את זה במעורפל, אבל כן אני זוכרת משהו מזה. קודם כל אני זוכרת את זה שאחותי עמית נולדה. ושנה אחר כך, אחותי ליאור נולדה. יש ביניהן הפרש של שנה וחודשיים, משהו כזה. וגם משהו ביחס החברתי, זאת אומרת, המעמד החברתי שלי, אני לא יודעת איך לקרוא לזה בדיוק, אבל פתאום משהו קרה. ונראה לי עשו עליי חרם או משהו, או התחלתי להרגיש דחויה בקיצור, וזה כזה בא אליי בכמה כיוונים, כי גם כל התשומת לב שקיבלתי, בבת אחת אפשר לומר נעלמה, שזה הגיוני מן הסתם, או פחתה משמעותית, קטנה משמעותית, וגם בכיתה פתאום פחות אהבו אותי, ונראה לי ששם התחיל איזשהו סיפור שמלווה אותי או ליווה אותי עד לא מזמן, וכאילו נפלו לי האסימונים שאני מדברת עליהם כל הזמן על הערך העצמי. נראה לי שזה קשור לסיפור הזה. לא משנה, נמשיך ברצף. תמיד הייתי תלמידה מצטיינת ביסודי, בלי להתאמץ יותר מדי, וגם הייתי אוהבת מלא חוגים. זאת אומרת, הייתי רוצה הכל. תמיד הייתי כזאת שאוהבת הכל. גם רוצה חוג ציור, וגם חוג ריקוד, וגם צופים, וגם ניגנתי בתזמורת. מלא דברים. תמיד רציתי הכל. הריקוד הוא כן משהו שבאמת מלווה אותי לאורך כל הדרך, אני יחסית התמדתי בו, יותר משאר החוגים. ציור למשל, מה לי ולזה? כלום. בצופים הייתי כמה שנים, אבל בסוף זה נגמר, וגם הנגינה נגמרה באיזשהו שלב. אז באמת אם יש משהו שהוא ככה יותר קרוב לליבי, ובאמת אני יכולה להגיד שהוא חלק ממני, זה הריקוד. כן, אני גם יודעת להגיד שתמיד הרגשתי שונה, בגלל שאני מטולטלת, שבקריות לא, היחס לאחר הוא לא משהו, היחס לאחרת. אז זכור לי גם הרגשה של שונות בגלל זה שאני מטולטלת. ולא נמשיך לדבר על התיכון והצבא, כי זה כאילו פחות אני מרגישה שזה נוגע בי היום. אבל כן אני יכולה להגיד שבתיכון כבר היו לי המון חברים, וכבר הרגשתי יותר בנוח עם עצמי. וגם שם
היה לי את הצורך בבמה. למדתי משחק, תיאטרון יותר נכון, עשיתי בגרות בתיאטרון. ואחר כך התגייסתי לצה"ל. ושם אמרתי שאני לא אלאה, אבל כן אני יכולה להגיד שהייתי קצינה, הייתי מורעלת, והיום שאני מסתכלת על זה, זה לא שבאמת רציתי להיות קצינה כי אני חושבת כי באמת הבנתי מה אני עושה, אלא פשוט רציתי להיות תמיד הכי טובה. וכאילו להיות קצינה זה להיות הכי טובה. זה החינוך שקיבלתי. תמיד להיות הכי טובה. תמיד לרצות להיות הכי טובה. לשאוף למצוינות. ולא משנה על חשבון מה זה בא. ובעצם כשהשתחררתי, אז טסתי לדרום אמריקה לבד, יש לציין, שזה די תקדימי, זה די פורץ דרך לעשות דבר כזה בגיל 21 לטוס לבד לדרום אמריקה. אמא שלי ניסתה לשכנע אותי שאני לא אטוס לבד, אבל לא הקשבתי לה. אמא שלי ואני בפיצוצים שנים, אז בשלב הזה היינו בפיצוצים גם, ולא הקשבתי למה שהיא אומרת לי. ובאיזשהו שלב שאני התחלתי להסתכל כזה על הפעולות שעשיתי בעבר, אז קלטתי שמה שאני עושה פה זה ממש סוג של לברוח. אני כאילו ברחתי כל עוד נפשי בי אפילו, יש לומר. אני נסעתי לדרום אמריקה לבד ולא איבדתי לאחור. אני גם כמעט ולא הייתי בקשר עם אנשים באותה תקופה. לא היה סמארטפונים, זה לא כמו היום. אז בשביל להיות בקשר את צריכה ללכת לחנות אינטרנט באופן אקטיבי, ליזום קשר. אני עשיתי את זה פעם בשבוע, וכזה עשיתי, כאילו, כתבתי כזה כמה משפטים והמשכתי הלאה. וגם, אם עכשיו שאני חושבת על זה, אז גם בצבא עשיתי את זה. גם כשהתגייסתי לצבא, ביקשתי להיות בבסיס סגור. ביקשתי להיות במקום שהוא רחוק, שאני לא מגיעה הרבה הביתה. זה כן איזשהו משהו שהוא לא פתור אצלי עדיין, שאם אני חושבת עליו, זה התחיל עוד לפני הטיול, אחרי צבא. העניין הזה של לברוח, ולא להביט לאחור. ובטיול, איך שהגעתי, זה סיפור טוב, אני אוהבת את הסיפור הזה. איך שנחתתי בריו, אז הלכתי לאיזו מסיבה עם שני בחורים מההוסטל, שרק הכרתי, ובאותה מסיבה, על הוואן, איך שאני מגיעה, פתאום אני רואה במסיבה איזשהו בחור, עם שיער ארוך, נראה כזה קצת אינדיאני, ואנחנו מחליפים מבטים, ומתחילים לרקוד אחד עם השנייה, ולהתנשק, וכל הלילה ביליתי איתו, כל הערב ביליתי איתו במסיבה הזאת, עד שהישראלים רצו לחזור להוסטל, אז לא הייתה לי ברירה אלא לחזור, החלפנו מיילים, ואני זוכרת שכשיצאנו משם אמרתי להם שאני מאוהבת. וחזרנו בחזרה להוסטל, ואז במשך שבוע, אני ואותו בחור, חוליאן קוראים לו, התכתבנו. הוא כותב לי בספרדית, אני עונה לו באנגלית. לי היה מתורגמן מקומי, ולא הייתה מתורגמנית דוברת אנגלית. וקבענו להיפגש, אבל לא הגעתי למפגש. קבענו להיפגש אחרי איזה כמה ימים, לא הגעתי. לא יודעת למה, לא זוכרת. אבל אחרי משהו כמו שבוע, שוב ביליתי עם ישראלים, ושוב הגענו לאותו מקום, בריו, לאותו אזור. זה אזור בילוי כזה של כל מיני ברים ומסיבות, ונכנסתי לעשות פיפי בכוונה במקום שבו הכרתי אותו. והוא היה שם. ואז פשוט הלכתי איתו. ראיתי אותו, אמרתי לו, אולה, ופשוט הלכתי איתו. לא אמרתי לישראלים שחיכו לי בחוץ כלום, הם רצו להרוג אותי. הם חיפשו אותי כל הלילה. אבל אני הייתי במין שיכרון חושים לא מוסבר כזה, כאילו תחת כישוף. ורק יום למחרת בצהריים נכנסתי לחנות אינטרנט וכתבתי להם בפייסבוק שאני איתו. הם כבר פנו לקונסוליה. עוד רגע התקשרו לאמא שלי כדי להגיד שלא מוצאים אותי. באמת, הם שנאו אותי ורצו להרוג אותי, ובצדק, זה היה סופר לא אחראי. אבל בכל אופן, מאותו רגע הייתי איתו, היינו ביחד. וכל הטיול שלי בדרום אמריקה היה איתו.
שהוא בעצם מישהו מהרחוב, אפשר לומר. הוא אומן רחוב, חי מהיד לפה, אין לו רכוש, כל הרכוש שלו עליו, כל הבית שלו עליו, כמו צו. היפי, יש שם תרבות שלמה כזאת בדרום אמריקה של כאלה שמטיילים היפים שהם אמני רחוב, שהם כזה עוברים ממקום למקום, אבל הם לוקחים את הזמן. מה זה עוברים ממקום למקום? לא כמו ישראלים שמסמנים וי ונמצאים כמה ימים בכל נקודה, ואז טסים לקצה השני של היבשת. את היבשת הם עושים בכמה שנים טובות. זאת אומרת, בכל מקום הם רגע משתקעים וממשיכים לנקודה הבאה שהיא קרובה. היא לא בקצה השני של המדינה. בכל אופן, איתו טיילתי במשך 8 חודשים, חצי שנה בברזיל וחודשיים בקולומביה. חלקתי איתו את כל מה שהיה לי. היה לי מאוד קשה בהתחלה לחלוק איתו, כי אני באתי ממקום, מבית, שמה ששלי שלי, ולשמור על מה ששלי טוב טוב, כי זה שלי, ולא להיות פריירית. ובעצם חוליין לימד אותי הרבה מאוד דברים. זה כמו השלב הראשון בסיפור שלי, אפשר לומר. שברחתי כל עוד נפשי בי, מבלי להסתכל לאחור, מהפיט סקוואר שבו גדלתי, בקירת ביאליק, כי הרחוב שבו נולדתי והרחוב שאליו עברתי דירה זה רחובות מקבילים, והגן היה ברחוב שבו נולדתי, והבית ספר היסודי היה ברחוב המקביל שאליו עברתי, והחטיבת ביניים הייתה ברחוב המאונח לשני הרחובות האלה, הכל מטר על מטר. זאת אומרת, כנראה שבגוף שלי משהו הרגיש שעד גיל 18 הייתי באותו מטר על מטר, כל החיים. זה כאילו הגניב אותי באיזשהו מקום. כמו שהגניב אותי גם שההורים שלי במשך 30 שנה כל בוקר נוסעים לעבודה, לאותו עבודה, לאותו משרד, וחוזרים הביתה, ואז הם איתנו כזה בערב, שגרת ערב, טלוויזיה, whatever, וחוזר חלילה כל יום. גם זה, מאז ומתמיד, גזר אותי, לא הצלחתי להבין את הדבר הזה. אז ככה טיילתי איתו במשך 8 חודשים, ולא מספיק שככה טיילתי איתו במשך 8 חודשים, גם הבאתי אותו איתי לארץ אחר כך. אבא שלי בא לבקר אותי בקולומביה, ואחר כך הבנתי שהוא לא סתם בא לבקר אותי בקטע תמים, אלא בא להציל אותי במרכאות. אחר כך נפל לי האסימון שזה מה שקרה. והוא עשה איתי מסע ומתן, אבא שלי טוב מאוד במשא ומתן, כי אני תכננתי להישאר בדרום אמריקה עם חוליין. אז מה שיצא מהמשא ומתן זה שחוליין בא איתי לארץ. וכך היה, הוא בא איתי לארץ, והוא היה איתי שנה בארץ, מסכן בקריות. ובאיזשהו שלב הבנתי שאני לא מעוניינת בקשר הזה יותר. היינו רבים המון. ולא הצלחתי להכניס אותו למשבצת שאני בדרך כלל מנסה להכניס את מי שאיתי בזוגיות לאיזושהי משבצת. במקום להבין שזה הבן אדם, take it or leave it. היום אני יודעת את זה כבר, אז אני לא אעשה את זה יותר, אבל לקח לי 4 מערכות יחסים להבין את זה. בכל אופן, החזרתי אותו לאיפה שמצאתי אותו. טסתי איתו לדרום אמריקה, אחרי 2 שהיינו ביחד, כמעט שנה בחול וקצת יותר משנה בארץ. כמובן שהוא לא מצא את עצמו בארץ, היה לו מאוד קשה, לא הצליח ללמוד את השפה, אז החזרתי אותו. ואז התחלתי ללמוד משחק. התחלתי ללמוד משחק בבית צבי. התחלתי ללמוד משחק בגודמן, קודם כל, בבאר שבע. הגעתי לאודישני מאוד חסרת ביטחון. בשלב הזה כבר הייתי עם הערך העצמי הנמוך, שאיכשהו תוך כדי תנועה עבד. אני לא יודעת עדיין לשים את האצבע על איפה, באיזה נקודה קרה מה שקרה לערך העצמי שלי, כי בתור ילדה שכל הזמן רק רוצה להופיע, עדיין הוא היה שם. יכול להיות שזה קשור גם לעניין של הדרישה למצוינות, ושכל מה שאני רוצה הוא מותנה במצוינות הזאת. זאת אומרת, אם אני לא מקבלת ציונים טובים, או אם אני לא משקיעה בלימודים, אז פתאום היחס אליי משתנה. זה דברים שאני מבינה עם הפסיכולוגית שלי לאט לאט בטיפול.
אבל שוב, כנראה שזה מכלול של דברים. אז כמו שאמרתי, תמיד רציתי להופיע, וזה באמת כאילו תמיד היה החלום שלי. להיות שחקנית, זמרת או רקדנית מפורסמת, לא היה לי אכפת, רק רציתי את התשומת לב. הלכתי ללמוד משחק, ובגודמן היה לי טוב שם בבאר שבע, אבל המנהל לא אהב אותי כל כך. בלשון המעטה, רפי ניב. לא בקטע של להשחיר, אבל זה היה המנהל באותו זמן, והוא לא אהב אותי. ומי שרפי לא אוהב, לא מקבל במה. ובסוף השנה, זה עוד סיפור, שהוא... היום אני מספרת אותו כבר ביותר קלות, כי הוא כבר מעובד, אבל זה גם איזשהו פצע שלקח לי זמן לפתוח ולנקות ולסגור. כי אני מאוד אהבתי להיות בגודמן, היה לי מאוד כיף עם החברים שם לכיתה. היה לנו קבוצת חברות, הפרלמנט, והיה לי טוב שם, הרגשתי שאני כזה מגלה את עצמי, שאני לאט לאט בונה את עצמי, את הביטחון העצמי שלי. ובסוף השנה רפי אפילו לא טרח להגיד לי מה שאר המורים חושבים עליי, כי זה מה שעושים בשיחת משוב בסוף שנה, מקריאים את מה שכל המורים אומרים, את כל חוות הדעת, אז הוא לא טרח לעשות את זה, הוא פשוט אמר לי שאני לא שחקנית לדעתו, ושאני יכולה להיות הטובה של הלא טובים. זאת אומרת, אפשר להגיד ראש לשואלים. ושאני לא ממשיכה לשנה ב'. ופשוט יצאתי משם, מהשיחה הזאת, בכיתי אולי לרגע, לא זוכרת אם אפילו ירדו לי דמעות, או שזה היה מין רגע כזה של חם לי בכל הגוף, ואני לא נותנת מקום לכאב, לא נתתי מקום לכאב, ופשוט יום למחרת התקשרתי לכל הבתי ספר כדי לקבוע אודישן, לכל הבתי הספר האחרים, כדי לקבוע אודישן לשנת הלימודים הבאה. שוב, המנגנון הזה שלה לברוח ולא להביט לאחור, איזשהו כאב מודחק ולא מעובד. ומה שכן עשיתי, שזה אני שמחה שעשיתי, הגעתי למסיבת סיום של השכבה שלי, מסיבת סיום שנה א', והלכתי לשוחח עם כל המורים, כי לא קיבלתי את החוות דעת שלהם, ואני רציתי לדעת מה הם חושבים. אז הלכתי לדבר עם כל המורים, וכמובן שהם כולם היו בעדי, ואמרו לי דברים יפים. ויש משהו שנשאר איתי ממה שנאמר לי, שאמרה לי רינה ברוך, שבזמנו לא הבנתי מה היא אומרת ולמה היא אומרת את זה, אבל היא אמרה לי שאני צריכה לעזור לאנשים. היא אמרה לי שאני מאוד מאוד חזקה, ואני צריכה להשתמש בכוח הזה בשביל לעזור. לא הבנתי באותו זמן. רציתי להיות שחקנית עדיין, רציתי עדיין את הבמה, לא רציתי לשמוע שאני צריכה לעזור לאנשים כשאני רוצה להיות שחקנית. אבל זה כן נשאר אצלי במוח. זאת אומרת, את שאר הדברים שאחרים אמרו לי אני לא זוכרת. את מה שרינה אמרה לי אני כן זוכרת. בכל אופן הלכתי לאודישנים והתקבלתי לבית צבי והתחלתי ללמוד בבית צבי. ושם כבר הגעתי עם ביטחון עצמי. כי התכוננתי מראש. הייתי שנה שלמה כבר בבית ספר למשחק לפני. אז אני הגעתי עם המון ידע, והגעתי מוכנה, והגעתי עם המון ביטחון עצמי. ובבית צבי הייתי אחת הבנות, השחקניות הדומיננטיות, המובילות. שזה מתקשר לאחד הטיפים שקיבלתי באחד הפרקים, שבאמת הכנה מקדימה היא כל כך חשובה, וזה נכון. אז הגעתי מוכנה לבית צבי, ובבית צבי פרחתי. היה לי ממש טוב בבית צבי, אהבתי מאוד להיות שם, אהבתי לשחק, אהבתי להיות על הבמה, אהבתי להיות עם החברים שהיו איתי בבית צבי, עם השכבה, היה לנו מצחיק, ולי היה כיף. יש כאלה שזה טראומטי עבורם, לא כולם מדברים ככה או מדברות ככה על החוויה שלהם מהלימודים בבית צבי, אבל אולי בגלל שהגעתי כל כך מוכנה ועם ביטחון עצמי, ככה אני מרגישה היום לגבי מה שהיה בבית צבי.
אבל עם כל הביטחון העצמי הזה וכל כמה שהגעתי מוכנה וזה שקיבלתי תפקידים טובים, הערך העצמי שלי עדיין לא היה גבוה, בגלל שסיימתי את בית צבי וכאילו לא האמנתי שבאמת אני הולכת להיות שחקנית. לא יצאתי מבית צבי עם אמונה ודרייב, כמו שיש לי היום בעשייה שלי, עם אמונה ודרייב של הנה אני עושה את זה ואני יודעת שאני הולכת לעשות את זה. לא הייתה לי את התחושה הזאת. לא הייתה לי את האמונה הפנימית הזאת בעצמי שזה הולך לקרות. ובגלל זה גם לא ניסיתי הרבה זמן. כי לא באמת האמנתי. ניסיתי 1.5 שנה, משהו כזה. עברתי לתל אביב, 1.5 שנה שהייתי בלופ הזה של אודישנים, ומלצרתי, ולמדתי משחק מול מצלמה, ולמדתי כתיבת סדרות, ולמדתי עריכת וידאו, ולמדתי, אבל לא באמת עשיתי. לא באמת הלכתי עם שום דבר עד הסוף, כי לא באמת האמנתי. אבל משהו מופלא קרה כשעברתי לתל אביב. התחלתי למלצר, ושם בעבודת המלצרות הזאת, במסעדות של מאיר אדוני, הכרתי את המשפחה שלי, הכרתי את האנשים שהם האנשים שלי היום. הגעתי לשם וראיתי אותם, וכאילו נדלקו לי העיניים, ואמרתי לעצמי, ויכול להיות שאמרתי את זה גם בקול רם, אתם תהיו החברים שלי. אתם החברים שלי. רוצים או לא רוצים? וזה גם מוכיח את זה שכשאני רוצה משהו, ושאני מחליטה משהו, ושאני לא רואה בעיניים מה שנקרא, אז אני מגשימה. אבל אם אני מהססת, מפקפקת בעצמי, לא מאמינה בעצמי, זה לא קורה. ואלה המשפחה שלי והחברים שלי עד היום. ובעצם אחרי משהו כמו 1.5 שנה שעשיתי את עצמי כאילו אני מנסה להיות שחקנית, נסגרו המסעדות, סיימנו לעבוד במסעדות כי הם נסגרו, והתחלתי להיות דיילת באל על, וחשבתי שתוך כדי שאני אהיה דיילת באל על, אני אשלב את היותי שחקנית בדבר הזה. זאת אומרת, אני אמשיך עם האודישנים ועם כל הסיפור הזה. מה שכמובן לא קרה, כי להיות דיילת באל על, בטח בשנה הראשונה זה מאוד מאוד מוציא מאיזון, אז בטח שלא לשלב עם זה עוד דברים, זה מאוד מאוד קשה. בייחוד שאת לא מאמינה בעצמך, אז כמה נוח לברוח מהעשייה כשאת דיילת באל על. כן, אני אגיד אבל שכשניסיתי להיות שחקנית והלכתי לאודישנים, גם על זה יש לי אנקדוטה מעניינת להגיד, כי תמיד כשהייתי הולכת לאודישנים של סרטי סטודנטים, זאת אומרת, בטוחה בעצמי וכזה שמה זין במרכאות, כי מי אלה הם רק סטודנטים, תמיד הייתי מתקבלת. וכשהייתי הולכת לאודישנים אמיתיים, שזה עבודה אמיתית, אז תמיד הייתי חסרת ביטחון, ולא הייתי מצליחה להיות אני. לא הייתי מצליחה להראות את עצמי, לזהור במלוא אורי. הייתי מגיעה חסרת ביטחון ומקבלת מעט מאוד תפקידים. בפרסומות או whatever, באיזה הצגת פרינג'. אבל כל פעם שהייתי מגיעה לסרטי סטודנטים, תמיד הייתי מתקבלת. כי הגעתי פשוט בטוחה בעצמי. זה כמו מה שקרה לי כשהגעתי לבית צבי, הגעתי בטוחה בעצמי. אז גם מזה אפשר ללמוד הרבה על העניין של להכין את עצמי, להגיע מוכנה כדי להגיע בטוחה בעצמי, להיות בטוחה בעצמי. זה חשוב, כי אם אני לא בטוחה בעצמי, אני לא מצליחה להיות אני, ואז מי ייקח אותי? אף אחד. כי הוא לא רואה אותי, הוא לא רואה מי אני, מי שמולי. וזה לא משנה למה, אם זה באינסטגרם, ואם זה כשאני עומדת בהרצאה מול אנשים, ואם זה באודישן, ואם אני רוצה להעביר סדנה, ואם אני רוצה למכור משהו, או כל דבר. זה ממש משל להכל. איפה הייתי? כן, אז התחלתי להיות דיילת באל על, ושוב רציתי את הבמה, שוב היו לי עוד רעיונות נוספים, שזה לייצר תוכן באינסטגרם, להיות בלוגרית טיולים כזה, דיילת שמראה את החיים שלה כדיילת, דיילת שמחפשת happy hour'ים בכל העולם, כל פעם היה לי רעיון אחר.
גם עשיתי קורס כתיבת סדרות, גם כתבתי סדרה שלא עשיתי איתה כלום, כן? גם הלכתי ללמוד וידאו בשביל שאני אוכל, עריכת וידאו בשביל שאני אוכל לערוך את הסרטונים האלה אחר כך, של הדיילת שמחפשת הפי האורים בכל העולם, או דיילת שהיא בלוגרית טיולים, או דיילת שהיא מראה את אורח החיים שלה, שהוא חצי תל אביבי, חצי בכל העולם. כל פעם היה לי איזה קונספט אחר או רעיון אחר, גם לבד, גם עם חברים. שום דבר מזה לא יוצא לפועל אף פעם. והתסכול הלך וגדל עם השנים. ומה זה הלך וגדל? ברמה של חנק. במקביל לזה, גיליתי את הפמיניזם. התעוררתי על הפמיניזם. התחלתי לראות, נפקחו עיניי, התעוררתי. התחלתי לשים לב שלא מוצא חן בעיניי האי שוויון. לא מוצא חן בעיניי היחס הלא שוויוני לנשים. לא מוצא חן בעיניי מעמד האישה הנמוך. אני לא רואה סיבה לדבר הזה. נשים הן מדהימות. אין שום סיבה שאנחנו נחשב פחות. ובמקביל גם התאהבתי באקסיט שלי, שזה במקרה או לא במקרה קרה די ביחד. והחיים שלי היו בסחרור, אפשר לומר. גם פה לא נתתי מקום להתאהבות הזאת, כאילו נתתי מקום להתאהבות, אבל לא נתתי מקום לתחושות הקשות שזה אולי יכול להציף, שמתלוות לזה שאת פתאום מתאהבת באישה, לכאב שאימא שלך לא מקבלת אותך, למה שאת בינך לבין עצמך, למה שאני ביני לבין עצמי עם הסיפור הזה. לא נתתי מקום, פשוט זרמתי, פשוט המשכתי, התמסרתי. ובמקביל גם התחלתי ללמוד לעשות תואר פתאום בגיל 32. אנחנו כבר מתקרבים לגיל הנוכחי שלי. התחלתי לעשות תואר במגדר ובתקשורת. כי מגדר לא יכול להיות חד חוגי, אז אני חייבת לבחור עוד חוג. אז בחרתי תקשורת, כי שוב, אני תמיד רציתי לדבר עם אנשים, לראיין אנשים, להיות בפרונט, אם זה דרך עיתונות, להיות כתבת, אם זה דרך שחקנית. רציתי להשמיע את קולי, פשוט מאוד, מאז ומעולם. ויש הרבה דרכים להשמיע את קולך. ואז הייתה הקורונה. ומלהיות בת אדם שגם מטיילת בכל העולם כי היא דיילת, וגם עושה תואר, וגם יוצאת למלא מסיבות, החיים בסחרחורת מטורפת, מניו יורק לשיעור, ומיום לימודים באוניברסיטה, בלילה למסיבה, ואז אני, אחרי המסיבה, אני והאקסיט שלי גם היינו רבות כל הזמן. חיים בסחרור, פתאום קאט, פתאום כלום, פתאום את בבית עכשיו. התואר עבר לזום, אין טיסות, אין מסיבות, אין יותר מועדונים. את והבת זוג שלך עכשיו בבית עם הריבים, זה מה יש. זה מה יש. ופה, בשלב הזה, המשכתי את התואר בזום, אבל כן, זה היה לי מכה קשה מאוד להיות בבית הזה פתאום כל הזמן. זה היה לדעתי תחילת הסוף של המערכת יחסים שלנו, כי לא היה לנו לאן לברוח אחת מהשנייה, זה רק אנחנו והריבים והתסכול. עשיתי עוד כל מיני דברים בזמן הזה, עשיתי התמחות אצל מירב מיכאלי בכנסת, והובלתי את פוליטיקאיות צעירות בתל אביב, כל מיני מיזמים ופרויקטים פמיניסטיים שקשורים לפוליטיקה ומגדר. היה לי גם איזה שלב בדרך שחשבתי שאולי אני צריכה להיות בפוליטיקה. ואז התחלתי לעבוד בתקשורת. אני ואלעל נפרדנו, ונכנסתי לתקשורת, קודם כל לתוכנית העולם הבוקר, ואז המשכתי לחדשות כאן 11. ולאורך כל השנים האלה, רכשתי המון כלים, המון מיומנויות, המון מיומנויות, וכתיבה, ואיך לייצר אייטמים, ועיתונות, ומשחק על מצלמה, ודיקציה,
ולעמוד מול קהל, ועריכת וידאו, מלא דברים, המון דברים. אבל תמיד הייתי אומרת על עצמי שאני קצת מכל דבר ושום דבר בעצם. וזה נורא נורא תסכל אותי. וגם התחלתי לשים לב לבחירות שלי, של המערכות יחסים. היו לי בדרך עוד 2 מערכות יחסים שלא דיברתי עליהן, אבל תמיד האנשים שהיו איתי במערכת יחסים, הם היו אנשים שהם לא כל כך יציבים, או שאני צריכה כזה לטפל בהם, או לדחוף אותם, או למשוך אותם. ובסוף הבנתי שזה מראה. זה היה מראה. הרי בסוף אנחנו מסתכלים על המציאות שלנו, והיא מראה למה שמתחולל אצלנו בפנים. היום אני יודעת להגיד את זה, שאת כל למשוך, לדחוף, לטפל, להרים, להיות אימא, שוטרת ומורה, אני בעצם הייתי צריכה לעשות לעצמי, ולא לאף אחד אחר שאיתי בזוגיות. וזה הסימון מאוד מאוד רציני שנפל לי עם הפרידה. זה והסיפור של הערך העצמי. וברגע שנפל הסימון הזה, שהמציאות שלי נראית כמו שהיא נראית כהשתקפות שלה בפנים שלי, ואם אני נמצאת עם אנשים שצריך להרים ולדחוף, זה אומר שאני צריכה להרים ולדחוף את עצמי, ואם אני לא עושה, זה בגלל שאני מפחדת, כי אני לא מאמינה שאני אצליח, כי אני לא מעריכה את עצמי. זה היה mind blowing עבורי, וזה פשוט הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. להבין מה מתחולל אצלי בפנים. וזאת תובנה שנפלה לי כשהתחלתי להיות עם עצמי, כשהתחלתי לברר עם עצמי, כשהתחלתי לקחת מרחק מהחיים של עצמי, קודם כל בפרידה, בריטריטים שעשיתי. זה המשיך עם הנסיעה להודו, שממש עשיתי זום אאוט, והבנתי גם מה אני רוצה. זה כבר היה אחרי שהבנתי את העניין של הערך העצמי, שאחרי שהבנתי מה קרה פה כל השנים האלה. אז העמקתי בעצמי עוד יותר, והבנתי מה אני רוצה. כן, אני עדיין רוצה את הבמה. כן, אני עדיין פמיניסטית. כן, אני עדיין עובדת על עצמי, על הערך העצמי שלי. והפודקאסט הזה הוא היה ההתחלה של הכל, כי זה גם דרך להשמיע את קולי ולהביא את עצמי לידי ביטוי, גם להשמיע נשים שזה הכי פמיניסטי מבחינתי שיש, להשמיע סיפורים של נשים וללמוד מנשים ולפרגן לנשים. וזה גם משהו שאני בטוחה בו, שאני הגעתי אליו עם ביטחון עצמי. כי הגעתי מוכנה, כי אני הייתי בתקשורת, הייתי תחקירנית 2, וזה מה שעשיתי כל הזמן, להקשיב לסיפורים של אנשים, לראיין אנשים מאחורי הקלעים, לעשות את התחקיר, זה בדיוק זה. אז זה ממש שילוב של כל הקצוות. וזה פתח לי את הדלת, את השער להעיז, ולהתגבר על הפחדים, ולהיות עם אומץ, ולפעול ביחד לצד הפחדים. ולהראות את עצמי באינסטגרם, סוף סוף לייצר תוכן באינסטגרם, ולקחת סיכונים, ולאמר על עצמי. והיום אני מאמינה בעצמי ובדרך שלי, ואני יודעת שמה שאני עושה יצליח. היום אני יודעת שמה שאני עושה הולך להצליח, כי זה בדמי. אני רוצה לראות עוד נשים שנופל להם האסימון, שהן מבינות שהן לא בוחרות בעצמן, ולהוביל אותן למקום הזה שהן בוחרות בעצמן. אני מאמינה בזה, ואני מאמינה שאנחנו מדהימות, כולנו מדהימות, ולכולנו יש מתנה לתת, וכולנו רוצות להיות מחוברות לעצמנו, ולהיות עצמאיות ולא תלויות. ועם זה אני הולכת עד הסוף, פעם ראשונה בחיים. הולכת עם משהו עד הסוף, מאמינה בעצמי ובדרך שלי. וזה הכי מרגש בעולם. ונראה לי שזה מספיק להפעם. כן, תודה לכל המאזינות והמאזינים שהייתי כבר 20 פרקים. אני אמשיך כמובן, זאת רק ההתחלה. יש אין סוף נשים מעוררות השראה ללמוד מהן, אין סוף. אז הפודקאסט הזה הוא אין סופי. ותודה רבה. ביי.